שלום, אני סחה ואני רוצה לראיין את אחותי ולשאול אותה כמה דברים, כי אני בכיתה ב' והיא בכיתה ט' וכולנו פה רוצים לדעת איך זה להיות בכיתה ט'. שלום תומר. שלום שחר. איך זה להיות קרוב לבית? איך זה כיף? זה כיף? זה מאוד כיף, כי כשהבית ספר קרוב לבית, אז אי אפשר לשכוח כלום, וזה מאוד נוח, ואני יכולה לבוא לכאן בהפסקות עם חברות שלי. וזה מאוד כיף. ואת אוהבת להיות בבית ספר? אני מאוד אוהבת להיות בבית ספר עם כל החברים שלי, ואני אוהבת ללמוד דברים חדשים. זה מאוד כיף לי. מה את הכי היית רוצה שיקרה בבית ספר שלך? אני רוצה להמשיך ללמוד דברים חדשים, וללמוד טוב, ולהכיר אנשים חדשים ומורים חדשים, וזהו. ויש משהו שאת רוצה להציג רק את, שחשבת את? אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. איך זה להיות בכיתה ב'? זה כיף מאוד. ואתה נהנה? בטח. מי המורה שלך? מאור זה משפחה ספר. יש לי אפילו את כל שמות של הכיתה שלי, ואפילו אני יכול להראות לך את זה. ומה אתה רוצה לעשות כשתהיה בגיל שלי? אני רוצה קודם כל לראות מה אני יכול לעשות, לנסות יותר לשמח אותך, ועוד דברים שאני אחשוב עליהם כבר. ואיפה החיבוק?